פולין דף סמך טס. אנחנו למדנו שממערו וגרסו, שיש ויכוח בין רב לרבי יוחנן. שרבי יוחנן אומר, רב אומר, יש לידה לאיברים. רבי יוחנן אומר, אין לידה לאיברים. אז הגמרא שואלת עכשיו, יבוא ילו, שש שורות מלמטה. לדברי האומר, אין לידה לאיברים. הוציא העובר את ידו והחזירה, וחזר והוציא את ידו, הכוונה את ידו השנייה, והחזירה, עד שישלימו לרובו. בסך הכל תתבונן, תראה שהוא כבר הוציא את רוב הגוף שלו החוצה, אבל כל פעם הוא הוציא עבר אחד והחזיר. מה הוא? מי אמרין אלו נפיק לרובה וזה נקרא ילוד? או דילמה, כיוון דהדר הדר, כיוון שהמן דאמר הזה סובר, אין לידה לאיברים. וכל יד שהוא מוציא ומכניס כאילו לא יצא. אז אין פה לידה. אם תמצא לומר כיוון דהדר הדר, מהי הדין הוציא עובר את ידו ולא החזיר, אלא וחתכה. וחזר והוציא את ידו, היינו את ידו השנייה וחתכה. עד שישלימו לרובו. יש לך בחוץ חתיכות של רובו. מי אמרין אלו נפיק לי רובה? או דילמה, כדי שיקרה פה לידה, רובה בבת אחת בעינה. וספק הזה אומר רשי, ראוי לשאול גם למאן דאמר, יש לידה לאיברים. תושמע, אמרנו במשנה, זה הכלל. דבר שגופה ונמצא חתוך בבהמה אסור. ושאינה גופה מותר. שאין גופה שאתה בא להתיר, להטויה מי. מי לב להטויה כאי גבנה, מקרה כזה, שנשאר המיעוט של העובר בפנים, והרוב שיצא יצא מחותך, ואף על פי כן, כמה שזה בפנים, זה מותר? לא. זה בא לרבות להטויה קלות במאי פרה. קלות הכוונה שהעובר של הפרה, במקום שייצא כפרה, הוא יצא בדמות גמל. שהוא קלות, אין לו פרסות. ומה החידוש? ועלי בדרב שימון. דאף על גב דאמר רב שימון, קלות בן פרה שנולד. אסור, עד נמי ליחד יצא לאוויר העולם. אבל כל עוד שהוא במאי אמו, שרי. למה? כי זה פרסה בבהמה. כפי שנראית הדרשה בהמשך הדף. בואי רב חנני. הוציאו בר את ידו בעזרה. מהו? אנחנו יודעים שכתוב בפסוק, בשר בשדה טריפה לא תאכל. מה זה בשר בשדה? בשר שיצא חוץ למחיצה. דוגמה אחת, שהעובר הוציא את ידו החוצה. אז הוא לא נטע בשחיטת אמו. עוד דוגמה, בשר קודשי קודשים שמוציאים אותה מחוץ לעזורו. נפסל. עוד דוגמה, בשר הקודשים קלים שיצא חוץ לחומת ירושלים, חוץ למחיצתו. שואל רב חנניה, העובר הזה הוציא את ידו בתוך העזרה. אז מצד הלכות מחיצה, אולי נחשיב את מחיצות העזרה כמחיצה לעובר ונגיד שהוא עוד לא יצא בשדה. מי גודאה ומחיצה לגבי קודשים? אבל נמי לגבי דעה? יודעים לגבי דעה אליו מחיצה? זה מחיצת עובר, אמו היא, לא משהו אחר. כך מסתפק רב חנניה. אמר לו אביי, למה אתה שואל רק בתוך העזרה? ותיבוא אליך קודשים קלים, בירושלים. אומר רש"י, באיזה מקרה? שעובר הוציא, עובר של קודשים קלים, הוציא את ידו בתוך העיר. אחר כך הוא החזיר את היד והכניס אותה בהמה לעזורו בשביל לשחוט אותה. שחטו אותה בפנים. למה פה אתה לא שואל? נכון שהוא הוציא את ידו מחוץ לאמא שלו, אבל המחיצה של קודשים קלים זה ירושלים, שמחיצת העיר תחשב לו מחיצה. אומר אביי, אם זה אתה לא מסתפק. קודשים קלים בירושלים, הייתה מלוקו מבוא אליך, ומחיצת עובר אימורו, או חנמי ביחס לעזרה, מחיצת עובר אימורו. אבל רב חנניה חשב,
שלא? שמחיצה, אתה זרה יש לה יותר שמחיצה. כיוון שהיא מחיצה לקוצ'י קוצ'י. בואי אילפה. הוציאו בר את ידו בין סימן לסימן מהו. אם העובר הוציא את ידו לפני השחיטה, השחיטה מתירה את האמא, את העובר, ואת היד היא לא תתיר. אם העובר הוציא את ידו לאחר השחיטה, הכל מותר. מה הדין אם העובר הוציא את ידו לפני השחיטה? והשחיטה לא מתירה את היד באכילה. מה הדין של היד הזאת? אז הגמרא הביאה למעלה את דעת רבנן, שאין לזה דין נבלה, כי השחיטה של האמא מתירה את העבר של העובר שבחוץ, מתהרת את זה מדי נבלה. זה, לעניין זה השחיטה מועילה לעבר הזה. שואל עכשיו אילפה, הוציאו בר את ידו בין סימן לסימן מהו? מי מצטרף סימן ראשון לסימן שני לתארי מדי נבלה או לא? לכאורה. כמו שאם הוא הוציא את ידו לפני כן, אז השחיטה תתאר את העבר מדי נבלה. אז גם פה, למה פה נגיד שזה גרוע? תשובה. כיוון שפה בשחיטת הסימן הראשון מה קרה? השחיטה הזאת באה להתיר את הבשר גם באכילה וגם מדי נבלה. שחיטת הסימן השני מתירה את העבר הזה רק מדי נבלה. האם נצרף שני סימנים כאלה? אומרת הגמרא, אומרו וקל וחומר, אם הועיל לו סימן ראשון לסימן שני, להתירו באכילה, בפועל, שתי השחיטות האלה מצטרפות להתיר באכילה את כל האמא ואת כל שאר העובר שבפנים, לא יועיל לו לתארי מדי נבלה? אז בעצם, אומרו ובוודאי זה מצטרף. בואי רבי ירמיה. רבי ירמיה עכשיו מסתפק ספק, והגמרא בהתחלה לא מבינה באיזה מקרה הוא הסתפק, עד שבסוף הסוגיה היא תברר מה היה הספק של רבי ירמיה. בואי רבי ירמיה. מהו לחוש לזרעו? הוא בר כזה, שהוציא את העבר, הוציא את היד שלו החוצה לפני השחיטה, והשחיטה של אמא שלו התירה אותו חוץ מהעבר. מהו לחוש לזרעו? מברר את הגמרא, מה אתה מסתפק? איך אדם? אילה מדי הזלה בהמה מעלייתה, שהוא הלך ובעל בהמה רגילה שחייבת שחיטה, ונולד עכשיו לד. מי איירה היידה איס באיסור יויצא? למה אתה שואל רק במקרה כזה שהיד שלו אסורה משום שהיא יצאה לפני השחיטה? אפילו בן פקועה דאל מנמי. סתם בן פקועה שהוא מותר לגמרי בלי שחיטה. יש בעיה עם הבן שלו. למה? דאמר רב משרשיה, לדברי האומר חוששים לזרע האב, שיש קשר, יש יחס בין האבא לבן, רש"י אומר, באותו ואת בנו, אותו ואת בנו, חנניה אומר נוהג בן בזכרים, בן לבן עקבות. אז לפי המן דאמר הזה, בן פקועל בא בהמה מעלייתא, אבלד אין לו תקנה. למה? מצד אמא שלו הוא צריך שחיטה, מצד אבא שלו לא צריך שחיטה. אז מה נעשה איתו? רש"י נותן שתי פירושים איך להגדיר אותו. סימניו אינם סימנים, דאו פלגי וכשחוטים דם. כיוון שהוא בן של בן פקוע, ומצד הזה הוא פטור משחיטה, זה כאילו חתוך. אינמה, אבל אי בר סימן אחד, כאילו אין לו סימן אחד. ובמה צריכה רוב שניים? אז אם כן, רבי ירמיה לא צריך להסתפק רק במקרה שהרגל שלו, היד שלו מותרת או אסורה. עונה הגמרא לא צריך את דעזה לבן פקוע דקבוסי. בן פקועה, שהיד שלו אסורה משום יועצה, בעל עוד בן פקועה, שגם היד שלו אסורה משום יועצה. ואז מה הספק? מי? עבר מוליד עבר? אני אומר, שניהם ביחד, שהיד שלהם אסורה, גם הוולד שלהם, נגיד שהיד שלו אסורה, וחת יכלי ושורי. דילמה מבלבל זרי, הכל מתערב. עוד הרומא פשיטא דמבלבל זרי. תראה ראיה מהמציאות. דאם כן סומה יוליד סומה,
כי תהיה היוליד כיתה? זה לא ככה. אלא פשיטה דמי בלבל זרי. אז מה היה הספק של רבי ירמיה? ואוכי קום יבוא אלו. או אוכי קום יבוא אלי. באימה באלמה. לאו מכוח חלב ודם קטיה. ושריה. כל ולד שנולד. לאמא שלו יש גם חלב ודם שאסורים באכילה. בכל אופן מותר לאכול את הוולד. אוכלם, אלו ישנו. גם הבן של הבן פקועה הזה שהרגל שלו, היד שלו אסורה. סוף סוף. אבא שלו מותר. עודיל מטרי איסורי אמרינה. ולד שנולד משתי איסורים, מחלב ודם, מותר. תלתה לא אמרינה. אומרת הגמרא ולמן, לפי איזה טעני אתה מדבר? אם אתה מדבר לפי התנא רב מאיר, לפי התנא רב מאיר איסור חלב ודם איקה. אבל איסור יוצא לאיקה. רב מאיר בכלל סובר שכל בן פקועה שנולד, אם הוא יצא חי בשחיטת אמו, הוא לא פטור משחיטה. הוא צריך שחיטה. אז אין הבדל בין העובר השלם לבין היד שלו. אז אין דיון. היא לפי רב יהודה שסובר שהעגל פטור משחיטה? אם ככה איסור יוצא איקה, אבל איסור חלב ודם לאיקה. איסור חלב לאיקה. דתנן. הבך מוחק את גיד הנושה. נוהג בשליל. וחלבו אסור. דברי רב מאיר. אבלה צריך שחיטה והחלב שלו אסור כמו כל בהמה. רבי יהודה אומר, אין נוהג בשליל, וחלבו מותר, כל כולו מותר, כל כולו בבהמו. אז אם כן, אין פה שלוש איסורים, החלב שלו מותר. אלא ודאי, כל מכוח לא אמרינה, ושארי, כן מתירים אותו. אז מה הסתפק רבי ירמיה? ואוכי קום יבוא אלון, מהו לגמוע את החלב שלו? חלב דאלמה לא קבר מן החי דמי ושורי? אז לכאורה אינם אלו ישנו. עוד דילמה, את עמית לתקנת אל איסורי בשחיתה. אך אלית לתקנת אל איסורי בשחיתה. תיקו. סתם חלב של פרה, למרות שזה בא מעבר מן החי, זה מותר? אז כך גם החלב שלו, למרות שיש לו רגל אסורה או יד אסורה, יהיה מותר לשתות את החלב. או שנחלק, איסור עבר מן החי זה איסור שיש לו היתר, אבל האיסור של היד שלו אין לה שום פתרון. אז אולי חלב שיוצא מזה אסור. תיקו, חותך מעובר שבמאה, ואמרנו שכל הבהמה, מה שבפנים, כל העובר שיש לה בפנים, מותר באכילה. מינולו, תכתיב, וכל בהמה מפרסת פרסה, ושוסעת שסע שתי פרסות מלת גירה בבהמה, אותה תוכלו. תצרף את המילה בהמה בתחילת הפסוק, ואת הבהמה בסוף הפסוק, ותחבר את זה. בהמה בבהמה. מה זה? לרבות את הוולד שמותר לאכול אותו. אז הגמרא עכשיו מתפלט. אז מה אתה אומר? שהוא בר במאי אמו נקרא בהמה? אלא מעתה ימירו בו? שאפשר יהיה לעשות בו תמורה. תמורה הכוונה שבן אדם לוקח בהמת חולין ובהמת קודש ואומר זאת החולין תהיה תמורת הקודש. אסור לעשות את זה. אבל אם הוא עשה את זה, שניהם עם קדושות. גם החולין נתפסת בקדושה. הלא מותנן, אין ממירים. אין ממירים בתמורה. הכוונה, אי אפשר. לא איברים בעוברים, ולא עוברים באיברים. ולא איברים ועוברים בשלמים, ולא שלמים בהם. לכאורה, למה לא? כי עובר, זה לא בהמה. בפסוק כתוב, אם אמר ימיר בהמה בי בהמה, מוכח משם שעובר זה לא בהמה. אלא אמר קרוא הגמרא אומרת דרשה אחרת. וכל בהמה לרבות את הוולד. וכל זה הריבוי. שאתה אמר יחי אפילו חותך מן התחול ומן הכליות נמי. עלה מתנן במשנה חותך מן העובר שבמאה מותר באכילה. אבל מן התחול ומן הכליות של גוף הבהמה אסור באכילה. למה כתוב כל בבהמה? עונה הגמרא, אמר קרוא אותה תאכלו. אותה הכוונה שלמה ולא חסרה.
אלא מעתה שוחט את הבהמה, הוא מצא בה, הוא בר כזה שהוא דמות יונה. אפילו שזה דמות של איזה אוף שמותה. תשתרי, כי זה כל בבהמה. אלומו, אמר רבי יוחנן, השוחט את הבהמה הוא מצא בדמות יונה, אסור באכילה. עונה הגמרא, בהנה פרסות וליג. אם ככה, אלא מעתה קלות במאי פרליצה, שיש לו פרסה אחת שלמה, היא לא שוסעת שסע. למה אתה מתיר את זה? אומרת הגמרא, אותן נדבר רבי שמואל, בדבי רבי שמעון יוחאי, בתלמידיו שרשבי, הייתה רגילה הברייתא הזאת בשם רבי שמואל, פרסה בבהמה תאכלו. כתוב בפסוק פרסה, כתוב פרסות. זה בא לדרוש, שאם יש בהמה שיש לה פרסה אחת, והיא בתוך הבהמה, מותר לאכול אותה. רב שימי ברשי אמר לעולם, כדי אמרת מי קורא, שהעובר נקרא בהמה בבהמה. ודקוקה של אוכלין ממירין, שם אי אפשר לעשות עובר תמורו, לא בגלל שהוא לא בהמה, אלא בגלל סיבה אחרת. אומנה רב שימני דמקיש תמורו למייסר. מה הדין של מייסר בהמו? אינו נוהג באיברים ועוברים, אף תמורה אינה נוהגת, אלא, אינה נוהגת, עוד פעם, מה מייסר אינו נוהג באיברים ועוברים? אף תמורה אינה נוהגת באיברים ועוברים. ומינות תאמרה, הגמרא מוסיפה הוכחה, להוכיח לנו שהמשנה הזאת בתמורו היא דעת רב שמעון. ולא סתם תנא רב מי. מה הראיה? דתנן, מה קראנו עכשיו במשנה בתמורו? אין ממירין לא איברים ועוברים ולא עוברים באיברים. ולא איברים ועוברים בשלמים ולא שלמים בהם. רבי יוסי חולק. רבי יוסי אומר שכן אפשר לעשות תמורה על עבר. והוא מסביר את שיטתו. אומר רבי יוסי, ולא במוקדשים. האומר, רגלה של זו עולה. כולה עולה. הקדושה מתפשטת בכל הבהמה. אם ככה טוען רבי יוסי. אף כשיומר רגל של זו, תחת זו, תהה כולה תמורה תחתיה. כך טוען רבי יוסי. כאילו רבי יוסי בא להביא ראיה לשיטתו מדבר מוסכם. עם מי הוא מדבר? למען קומה הדרלי. מי זה היה את הנקמה שלו? אילה מלא רב מר ורב יהודה, זה לא נכון, מי יתלה וואי סברה? ואותניה. יכול, אומר רגלה של זו עולה, תהה כולה עולה. תלמוד לא אמר. כל אשר ייתן ממנו להשם יהיה קודש. ממנו קודש ולא כולו קודש. יכול תצא לחולין. תלמוד לא אמר יהיה בהווייתה תה. אז איך יכול להיות שהרגל של הקודש? הכיצד? תמחר לצורכי עולות. ודמי החולין חוץ מדמי עבר שבה. דברי רב מאיר ורב יהודה. נקודה. רב יוסי ורב שמעון אומרים, הם חולקים. מניין לא אומר, רגלה של זו עולה, תהה כולה עולה. תלמוד לומר, יהיה לרבות את כולה. אז אם כן, כשרב יוסי בא וטוען לתנא קמא, תראה, כמו שבקודשים אתה מודה לי, שאם הרגל קדושה, אז כל הבהמה קדושה, כך גם בתמור אתה מודה לי. למען, מי זה תנא קמא שלו? היא לרב מאיר ורב יהודו. מי יתלה אולי סברה? הרי הם סוברים שזה באמת לא קדוש. אלא לב לרב שמעון. דוחה הגמרא ואומרת לו, יכול להיות שאתה נקם מפה זה לא רב שמעון. ואין ממירין בעוברים כי זה לא בהמה. ורב יוסי, תם בדלב שי קורמה. וזה אומר, אני ברור לידי שתמורו תחול על עבר, כמו שלדעתי הקדש של בהמה יחול על עבר. מהקדשת הרגל, כל הבהמה קדושה. אבל לא שאתה נקם ומודה לו בזה. אומרת המשנה, המבקרת המקשה לילד, שזה הבן הבכור שלה, הולד הבכור שלה, מחתך עבר עבר ומשליך לכלבים. אין לזה קדושה. למה? כי כל עוד שלא יצר, הבהמה לא ילדה את הרוב, אז זה לא קדוש. כן, לכאורה מה קורה אם יצא עבר עבר חתיכות ובסופו של דבר זה הרוב? נראה בגמרא. יצא רובו?
רשי אומר, כאחת, ואחר כך הוא חתך אותו. כי הוא לא הצליח לצאת או משהו כזה. יש לו קדושת בכור. הרי זה ייקבר. ובין כך ובין כך, בשני המקרים, נפטרת ונפטרת מן הבכורה. הוולד הבא הוא כבר לא פטר רחם. עד כאן המשנה. איתווה, יצא שליש. התחילה הלידה, אבל עוד לא רובה. הוא מחרו לאויב את כויחוב. ועכשיו חזר ויצא שליש אחר. רבונה אמר קדוש, רבי אמר אינו קדוש. רבונה אמר קדוש כסבר למפרע קדוש. נכון שלא חל שם בכור רק בלידה. אבל ברגע שנולד הרוב, מתברר שזה חל בתחילת הלידה. וכיוון דנפק לירו בעגלי מילטה למפרע, דמיקו רע וקדוש. ומה ידע זבין? לאו כלום זבין. זה לא שלו, לא יכול היה למכור את זה לגוי. זה כבר היה קדוש. רבי אמר אינו קדוש. כסבר מכאן אולי הבא הוא קדוש. רק מאז שנולד רוב. אז אם ככה, מה ידע זבין? שפיר זבין. רבונה אמר קדוש, רשי אומר, וקרב לגבי מזבח וניתן לכהן. זה ודאי. אומרת הגמרא, ואז זו לטעמה היו. לשיטתה, דאיתמה, יצא שליש דרך דופן. היו צריכים להוציא בהתחלה בניתוח על ידי סם. וחתכו איברים, יצא שליש. ופתאום נפתח הרחם. ושני שליש דרך רחם. רבונה אמר אינו קדוש, רבי אמר קדוש. רבונה אמר אינו קדוש, רבונה לטעמי, דאמר למפרע קדוש. וראו בכמה, הרוב הראשון של הוולד, ליסה ברחם, לא יצא בדרך הפתח, דרך הרחם. רבי אמר קדוש, רבי לטעמי דאמר, מכאן הוא לאבא קדוש. מאז הלידה הוא קדוש. וראו בה דרך רחם, נפיק, יש לך שתי שליש יצאו דרך הפתח של הרחם. וצריך את הוויכוח שלהם בשני המקרים. די ישמינן בהו, במקרה הראשון, בהו קורם הרב הונה, משום שאם לא תגיד למפרעי היצא כולה. לכן הוא מחמיר. אבל באח, בקטע השני, שהשליש הראשון יצא דרך סם, לא דרך הפתח. דרך חומרה, אין ממודלי לרבי להחמיר ולהתייחס על זה כקדוש. ויתמר באו באו קום הרבי, אבל בעין ממועד אל לרבונה, צריך. עכשיו אומרת הגמרא, בוא נראה במשנה שלנו תנן. המבקרת המקשה לילד מחתך עבר עבר ומשיך לכלבים. מה אליו מחתך ומניח? והיא אמרת למפריע הוא קדוש, ברגע שיצא רוב חתיכות של העובר, יקבר מבא אלי. עונה הגמרא לא, אוכל במסכין ומחתך ומשליך. ואז מה? כיוון שבאותו רגע שהוא משליך את זה, זה נאבד. אפילו כשיצא כבר הרוב, אין לזה על מה לחול. ואין פה הצטברות של רוב עובר, שתגיד חל עליו קדושה. אומרת הגמרא, אבל מחתך ומניח מה ייקבר? עד את עונס סייפה. יצא רובו ייקבר, ונפטרה מן הבכורה. ואתה אומר חילוק בין חתך או יצא רובו, לפלוג ולתנה בדידי. במה דברים אמורים במחתך ומשליך עבר עבר? אבל מחתך ומניח ייקבר. עונה הגמרא, זה כוונת המשנה. חונה מקומה. במה דברים אמורים במחתך ומשליך? אבל מחתך ומניח נעשה כמי שיצא רובו בבת אחת וייקבר. עד כאן דף סמכתס.